שלום לכם. היום נדבר על תמ"א 38-2. איתנו עורך דין דרור שרמן, שלום לך. שלום רב. אז אני מבין שבתמ"א 38-2 יש גם סיכונים לא מעטים. תראה, תמ"א 38-2 זה מסלול של פינוי-בינוי. וככזה, להבדיל מתמ"א 38-1, שבה אתה משפץ ומשקם ומרחיב דירות בבניין קיים, אבל הבניין נשאר בכל העת, פה בפינוי-בינוי הבניין נהרס עד היסוד, ולכן פה טמון גם הסיכון העצום שבעל הדירה יכול להישאר בלי דירה בכלל. אז בכל זאת, למה לעשות את זה? היתרונות של תמ"א 38-2 הם אופטימליים מבחינת בעלי הדירות, כי במקום לקבל דירה מורחבת בבניין משופץ, כשזה טלאי, למעשה מקבלים דירה חדשה בבניין חדש שמתוכנן מודרנית עם מעלית רחבה ותקנית, לא כזו שצריך לנסר מדרגות בשביל להתקין אותה. התכנון המודרני, יש חנייה לכל בעל דירה, לא רק לבעלי הדירות החדשות שנוספו, ואין ספק שהבניין מעמיד בפני רעידות אדמה, כי הוא נבנה כולו לפי התקן העדכני המחמיר ביותר לעמידות במבנים בפני רעידות אדמה. אוקיי, אתה עורך דין, אז איך בכל זאת אתה מצליח לעזור לי להימנע מהסיכון הנוראי שאני אאבד את הדירה שלי? יהרסו לי את הבית, איך עכשיו יש לי את האחריות שאני מקבל דירה חדשה? תמ"א 38-2 כעסקת פינוי-בינוי מחייבת ביטחונות שונים מאלה שנהוגים בתמ"א 38-1, ולכן באמת כל כך חשוב להקפיד על להצטייד בעורך דין מתאים, בעל ניסיון מתאים, שידע להבטיח את זכויות הדיירים ולמנוע מצב שבו הם יישארו ללא קורת גג. אז מה צריך לעשות? אני ועד בית עכשיו, אני מיועד לפינוי-בינוי. מה לעשות? מה הצעדים? הצעדים הראשונים הם קודם כל לקבל החלטה של בעלי הדירות שמעוניינים במסלול של תמ"א 38-2 ולא תמ"א 38-1 למשל. הדבר השני הוא כמובן לבחור את העורך דין המתאים, ואנחנו מזכירים שמדובר פה בעסקת נטו שבסופו של דבר מקובל ונהוג ששכר טרחה של העורך דין, של הדיירים, בסופו של דבר משולם על ידי היזם, ולכן שכר טרחה שלו לא צריך להרתיע אותם בגדול. העסקה הזאת היא עסקה מאוד מורכבת, עורך הדין צריך להקפיד על ביטחונות גם בשלב הבנייה וגם בשלב תיקון הליקויים, וגם להבטיח התחייבויות אחרות של היזם, כמו למשל, לשלם לבעלי הדירות דמי שכירות למגורים חלופים בכל תקופת הבנייה. שזה דבר שאני אדע אותו מראש? לפני שהבולדוזר עלה לי על הבית. בוודאי. בהסכם נכון, תנאי מקדמי לעליית הבולדוזר על הקרקע הוא לקבל את הערבויות המתאימות, הוא לקבל פוליסות ביטוח מתאימות, הוא לקבל את דמי השכירות, והוא לקבל עוד שורה של דברים שמגינים על בעלי הדירות ומונים מהם את החשיפה העצומה שכרוכה בפרויקט הזה, שאם הוא יוצא לפועל בצורה תקינה, אז זו הפרויקט האופטימלי, כמו שאמרנו. קודם אמרת שהוועד צריך להחליט אם הוא הולך על מסלול אחד או על מסלול 2. זה בכלל נתון לשיקול דעתו של הוועד? תראה, זה נתון קודם כל לשיקול דעתם של בעלי הדירות. הם צריכים להחליט באיזה מסלול הם בוחרים. כי בעיקרון, במקום שבו יש זכאות לתמ"א 38-1, יש גם זכאות לתמ"א 38-2. אלא מה? שיש מקרים מסוימים שאין כדאיות כלכלית לתמ"א 38-2, ואז נאלצים להישאר עם הברירת מחדל היחידה של תמ"א 38-1. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה.